הרגליים שלך על הקרקע, אבל אתה מרחף. אתה אומר, מה קורה פה? וואו. אתה אומר, זה הבן שלי, כאילו זה... פעם אמרתי את זה לצד הגעגוע, היום אני אומר את זה ביחד עם הגעגוע. זה הולך איתי ביחד. זה מה שממלא לי את הנפש. אני מרגיש אותו בכל צעד וצעד, כי אני רואה אותו מול העיניים שלי. הוא, דביר חיים, מלווה את אבא שלו. אני השלמתי עם האירוע. עד אז לא יכולתי. השכל שלי לא יכל להשלים עם האירוע הזה. ברוכים הבאים לסדרה גיבורים. אני יוחאי נבו. הפרק שלנו היום על סמל ראשון דביר חיים רסלר, זיכרונו לברכה, ואני מדבר עם אבא שלו, עמיחי. שלום עמיחי. שלום וברכה. מה שלומך? רק להודות לקדוש ברוך הוא. אבא, תודה. בוא נתחיל מאיזה היכרות קטנה עם המשפחה, משפחת רסלר המצומצמת. אני עמיחי, ישראל עמיחי, האבא, אמא ערבית, דביר חיים, שם מקום דמו, אחריו דותן משה, היום בן 19.5 בערך, לוחם, מתחיל במסלול של סיירת גולני, כבר עוד מעט חצי שנה, אחריו יש גילי, גם מיוחדת בפני עצמה, ואורי, עוד מעט בן 11. אנחנו נדבר גם על גילי. בעצם זה קורות חיים מאוד מרתק מבחינתי, בעצם עד שהגענו לשלב הזה של לקבל את הזכות של גיבור עם ישראל, דביר חיים. חיים על שם מי? סבא שלי. סבא חיים. סבא חיים, יפה, קלטת? זה אבא של אבא שלי, סבא שלי, זה בקשה של סבתא שלי, שנקרא לו חיים. האמת היא שהיא ביקשה שנקרא לו חיים קודם, או בכלל רק חיים בלי דביר. רבית, פשוט זה, אנחנו יודעים שהשם מגיע מלמעלה, והתעקשה דווקא על דביר חיים, וזה מסביר הכל. כשאני מספר את הסיפור, ואני אספר את הסיפור בהמשך, אתה תבין, כולם תבינו למה זה דביר חיים. הקורות חיים שלנו, שלי, נולדתי בקנדה ב-1979. ההורים שלי היו בשליחות. אחרי זה ב-1987-91 היינו עוד פעם בשליחות. שם אתגרתי את ההורים שלי. זה שהייתי חולה במחלה מיוחדת, שפגע לי בלב. אני בכוונה מספר את זה, בשביל להבין כמה אתגרים הקדוש ברוך הוא העמיד אותי, את המשפחה שלי, ואבא, תודה. עם השנים הכרתי את אשתי ב-2000, חיים happily ever after 25 שנה, בלי אפטר, זכות בפני עצמה. ברוך השם, נולד דביר חיים. זה היה אור, זה אור, משהו שאי אפשר לתאר את עצמו, אי אפשר לתאר את הדבר הזה, וזה לא בגלל שאני לא אובייקטיבי כי אני האבא, אלא זה מה שאנשים מספרים לנו אז והיום. אז אני אומר, זה המורים שלו, מכיתה א' עד כיתה ו', כולל כיתה ט', כולל כיתה י"ב, ממשיך בצבא, והסוף שבעצם ההתחלה באמת להכיר את דביר, זה ברגע שהוא עלה לשמיים. אחריו נולד דותן, רגיל לגמרי, ואז נולדה גילי חיה צביה טובה. ולמה? בגיל חודש וחצי היא עברה ניתוח מיוחד, רק 13 ילדים בעולם עברו אותו וחיים. עוד אתגר, ברוך השם, הרב שלי אמר לי לפני שנסענו ללונדון לניתוח, הוא אומר לי, הקדוש ברוך הוא לא מנסה מי שלא יכול להתנסות. אז לא הבנתי את זה. היום אני מנסה להבין את זה. אחרי 3 שבועות הרופא אמר לנו להיפרד ממנה. אבא שלי שמע את זה, הוא דוקטור לחינוך, אחד שחוקר כל היום, אמר חכה עם האמרה הזאתי, נמצא לה את הפתרון, ומצאנו, הוא מצא, אחרי 4 ימים, ניתוח מיוחד שיש אותו בלונדון ובשיקגו,
בסוף החלטנו בלונדון, כי היא לא הייתה שורדת את הטיסה הארוכה, אז אמרו לנו עדיף פה בלונדון. טסנו ללונדון. בראש השנה, בשעה 10 בבוקר, שרוב בתי הכנסת תוקעים בשופר, התחיל הניתוח, שעה 1:30, יצא בשלום, הרופא ואומר שזה הצליח, הרחיבו לה את הקנה, היא נולדה עם ריאה אחת, קנה נשימה צר, והניתוח היה להרחיב את הקנה. אבא תודה, היה לנו 2 פקסים, מה זה הפקס? פקס של טוב, ושלחנו את הטוב. חיכו לזה בחליון עיניים, אשתי, בארץ, אני נסעתי עם ההורים שלי, וברוך השם, 2.5-3 היינו בבית חולים, אבל מה שנקרא, ברוך השם. ואז, בשנת 2016-17 פלוס מינוס, עשיתי איזה מהלך בעסק שלי, והשורה התחתונה שלו שבתחילת 2019, התחלתי תהליך פשיטת רגל, כי נעקצתי באיזה מיליון ומשהו שקל. אבא תודה. ביקשתי מהקדוש ברוך הוא, שלא יפגע לי בבריאות. כסף זה שום דבר. אני אסתדר. הכל בסדר. ואז הגענו לשבת שמחת תורה. שבת שמחת תורה בכל הארץ, חוץ מבשומרון וסובבים אותה, לא היה אזעקות. אנחנו יושבים 9:15 בבוקר בערך, בבית הכנסת, אני ועוד 2 חברים יושבים נחים לרקוד, ואיזה אחד נכנס, 2 נכנסים, אומרים להורים שלהם, אנחנו הוקפצנו, תקחו אותנו לבסיס. אז אנחנו צוחקים, הלכו לקפוץ בטרמפולין המקסימום ויחזרו, לא קרה שום דבר. 9:45 אני הולך לבית הכנסת, הולך הביתה לקרוא לאשתי, ובשביל הקידוש שבין הקפות, ואז חולף אותי רכב ועוצר מול הכניסה לבית, ומי שיוצא משם זה החבר הכי טוב של דביר, הם היו 3, אביעד ונריה, עצר אביעד, בא ויוצא מהרכב, והדבר הראשון שאני עושה, אני צועק עליו, למה אתה בא עם אוטו לפה? אתה לא עושה את זה בחיים, למה אתה לא מכבד? ריבונו של עולם. ישר תרגע, באתי להגיד לך שהתחיל מלחמה. שום מלחמה, אל תדאג, דביר בטוח, 15 מחבלים לפחות. סיפר לי בעזה, והוא מראה לי את הסרטון של הטנדר באופקים, שיורה לכל עבר. אנחנו יורדים במדרגות לבית, אז הוא מראה את זה גם לאשתי, ופה מתחיל האירוע, שאנחנו מבינים שאנחנו בהתקפה, ואיפה דביר בטלפון, שולחים להודעות, מתקשרים, הוא לא עונה כמובן, ושולחים להודעות, הוא גם לא עונה. ב-11 אני עושה לו לייק, תעשה לייק שהכל בסדר. אין קול ואין עונה, יש טבעי. ב-12 ו-2 כבר V1. אופה, מה קורה פה? טוב, עוד יותר לחץ. ב-2:30 בערך, המפקד שלו עונה לנו, שאנחנו משגעים אותו, אז הממם, דביר בסדר, אבל הוא לא חטוף. מה זה התשובה הזאת? תסביר. אין קול ואין עונה עד 8:30 בלילה. אומר, סליחה, הייתי תחת משככי כאבים, סליחה על ההודעה. אבל מה? כלום. יום ראשון אני הולך לחפש אותו, והדבר היחידי שאני מגיע אליו זה למרכז מידע בלהב 443 בלוד, מרכז מידע שלא עזרו לי בכלל, רק ייבשו אותי בערך 4 שעות, ובסוף אמרו לי ללכת הביתה, אנחנו נגבו אליך, אל תדאג. נגיד לך מה קורה עם דביר. אין לנו מידע, כאוס. יום שני, הולכים לבלינסון, איפה שהמפקד שלו שוכב. עד היום אין לי מושג מאיפה נודע לי שהוא שוכב שם. מגיע אליו, לא מגיע אליו, הוא בניתוח השלישי, יוצאת אליי אשתו, ואומרת לי, כן, הוא אמר שהוא התעורר לרגע, הוא אמר רסלר, אבל זהו. תהילה, בכל זאת, נו, כלום, לא יודעת. אבל אולי תשאל את המ"פ, זיזו,
מתקשר למ"פ זיזו, אני לא יודע, ואני כזה משגע אותו, למה? אין דבר כזה, אתה לא יודע. אומר לי, בבקשה, תנתק, אני לא רוצה לנתק לך את הטלפון בפנים. אומר את זה ביפה. טוב, בסדר. יום שלישי, אני מצליח לחמוק מהחברים שלי, כי כל יום הם בתורנות עליי, שאני לא אברח לגדר, לעזה, לחפש אותו איפה שאני יודע איפה הוא נמצא. הצלחתי, והגעתי לגדר. התחלתי להסתובב על הגדר בערך איזה 4 שעות, עד שהחשיך מאוד, ואז אחד החברים שלי מתקשר אליי, אני פה, מה אתה רוצה? אמרתי לו, תעזור לי להגיע. הוא אומר לי, אתה על מדים? אמרתי לו, לא. אז הוא אומר לי, סע הביתה, תעלה על מודים מחר ותבוא. אני בינתיים יחפש. יום שלישי בערב. חוזר יום שלישי בערב הביתה, וזה היה במחסום כיסופים. במחסום כיסופים, זה כבר פעם שנייה שאני שמה, כי סובבו אותי, תלך לפה, תלך לשם, הוא פה, פה, שם. אף אחד לא יודע מימינה ומשמאלה. אני יודע, הוא במופ דרום. הכל מלמעלה שאני לא יגיע למופ דרום. לא כדאי שאני אגיע לשם. ובכיסופים עוצר אותי החייל, אומר לי, אם אתה תעבור אותי, יראו בך. וזה בעצם החבר שהיה איתי, אמר לו להגיד את זה, כי די חלס, בוא נלך הביתה. פיצוצים, בלגן, יריות, ושהוא אומר לי ללכת הביתה, החבר שלי, ואני סומך עליו שהוא השליח, אז אני לוחץ בווייז הביתה, ואז כל האדרנלין יורד, ופתאום אני מתחיל לשמוע את כל הפגזים, ואז אני נוסע על 232 ציר המוות, מה שנקרא אז, ואני רואה הכל, ושומע הכל, וטס את זה. אבל פתאום החבר שלי גם אומר, סע לאט, אני רוצה לצלם. מה, פתאום אתה רוצה לצלם? מה? הוא בכה לי מקודם. בכה, דמעות. קח אותי הביתה. טוב, כי הוא ידע שאני לוקח אותו, אז כבר בוא נתעד את האירוע. הגענו לכיכר סעד, שמאל על תל אביב, ימינה בנתיבות. החייל שם צועק, תיסעו ימינה, יש פה בלגן, באמת יש יריות וכל זה. איך שאנחנו מגיעים לנתיבות, החבר שלי מתקשר, לאיפה אתה כבר? אני אומר לו, בנתיבות. הוא צועק עליי, אתה משוגע, בזמן שאתה מטייל לנו בין הרגליים, הרגנו 20 מחבלים, אתה 4 שעות מטייל לנו בין הרגליים, ואתה ככה היינו הורגים אותך, אתה על אזרחי, אתה עושה הביתה. אני נוסע הביתה, אבל וחפוי ראש, אבל העיניים שלי על הכביש, אבל הלב שלי בשמיים, ובטן שלי מתהפכת. מרגיש משהו, לא יודע מה אני מרגיש, אבל כאב בטן של בחילה כזאת. קם בבוקר, הולך לתפילה, 6:30, וב7 מגיע אחד החברים מהיום הראשון, אומר לי, לאן הולכים היום? אמרתי לו, עזוב, בוא נלך הביתה, נשתה קפה. ומה שיצא אני מרוצה, לא יודע. טוב, אני רק מניח תפילין ואני בא. זה היה בשביל לוודא שאני לא ברחתי. הגעתי וחיכו לי הצבא. בשלב הזה אתה עוד לא יודע מה, מי, מו, כמה, למה. זה היה יום רביעי. עד שהתארגנו יום חמישי לפני שקיעה, קברנו אותו. ועל הקבר שלו, אני אמרתי, לא תודה פעמיים. תודה ראשונה על החיים שנתת לנו ולכל עם ישראל. זה פשיטה. אנחנו חיים, בזכותכם. התודה עוד יותר גדולה, שאני והמשפחה והחברים נמשיך את מורשת החיים שלך. מורשת החיים של דביר חיים זה לשמח כל אחד ואחד, לתת לו להרגיש יחיד ומיוחד באופן מיוחד. זה מה שראיתי מול עיניי שאני צריך לעשות. במשך כמה חודשים, 4 חודשים לערך, כמו שהצבא אוהב להגיד, אני
מחפש. בינתיים אני מתפטר מהעבודה שלי, כי אני לא מרוכז, כי אני מרוכז אך בדבר אחד. הבטחתי לדביר, איך אני עושה את זה? דמיינתי בית תמחוי. התחלתי לברר איך עושים את זה ובלה בלה בלה. ופתאום אני בדרך ביום רביעי לשיעור של הרב אליהו עובדיה שאני תמיד הולך אליו, ששם אני למדתי ולומד מיומנויות למידה בהבנה, באמונה, בקדוש ברוך הוא. אז בדרך לירושלים, תמיד אנחנו מדברים, ואז אני מתלהב לספר לו על הבית תמחוי הזה ובלה, מסתכל עליי, מסתכל עליו, עמיחי, זה זורם לך? לא נראה לי. אמרתי לו, אבי, אתה צודק. פאק. טוב, מה אני עושה, ריבונו של עולם? טיפה לפני פסח, של הפסח הראשון של הזה, קם בבוקר ביום רביעי, אני לא יודע למה אני זוכר שזה יום רביעי בבוקר, שמש זורחת, אבא תודה, שמחה באקסטרים, here we go, yes. ככה. מה זה אומר? טיול טרקטורונים ליצחק, המ"פ האגדי שלנו, שהוא נפצע במלחמה בנובמבר. ממש בהתחלה, הוא קיבל קליע בגב ומשותק מהפופיק ולמטה. לקחנו אותו בכל המועד פסח על הטרקטורונים, היינו 15 כלים, והבנתי שזה מה שאני הולך לעשות. היה קשה לארגן נכים, אבל אותו יצחק הנכה המתוק, המ"פ האגדי שלנו, מהר מאוד קיבל ג'יפ מהצבא, מהמשרד הביטחון, קמנו קבוצה, שמחה באקסטרים, ג'יפים וטרקטורונים. רק משפחות שכולות. שכולות, אני אומר את זה בגמגום, כי זה שיכולות להפיץ את האור של הגיבורים שלהם. אני בא ואומר להם, אנחנו כאן עומדים היום על אדמת ארץ הקודש בזכות הגיבורים שלכם. תסתכלו לשמיים ותראו איך הם מבסוטים עלינו. תראו כמה אתם ממלאים את הצבא שלהם, כי במותם ציוו לנו את החיים ואת החיים בשמחה. קל, פשוט. לא פשוט להם, לא פשוט לנו, יחד עם הגעגוע האינסופי הזה. הזכרת שאתה בעצם עושה את הדבר הזה כדי להמשיך את דרכו, אז אם תוכל לתת באמת כמה דוגמאות על השמחה של דביר, מה שאמרת שהוא רואה את הטוב בכל אחד. יפה. אז ברשותך, זה הצ'ק פוינט שאני אסביר לך מה הוא עשה במלחמה, בשבת שמחת תורה, זה מקשר לזה. זה מתחיל משם, 6:30 בבוקר בצמרים על כל המוצבים, הם נכנסים גשם סגול למיגוניות, דביר, האחרון, פה זה מתחיל, האחרון שנכנס למיגונית, כי הוא דואג לכולם, לראות שכולם התעוררו, וכולם מעוגנים במוגניות. זה דבר ראשון. תמיד דאג לכולם ראשון. הוא שם את כולם קודם ואחריו הוא. איך אנחנו יודעים זאת שהוא האחרון שנכנס? כי ביום השני לשבעה או שלישי, באו אלינו זוג הורים של חבר שלו, שבאו ואמרו, אנחנו מתנצלים בשם הבן שלנו, כשהוא עבר למיגונית שלו, הייתי יכול להכניס אותו אליי, והוא היה מוגן. אמרתי להורים שלו, ואחרי זה פגשתי גם אותו באופן אישי. אמרתי לו, אתה לא עצרת אותו מלעשות את השליחות שלו. מה השליחות שלו? נכנס למיגונית האחרונה, עם שני חברים שלו, נלחם עם המחבלים כערך 45 דקות, על הדלת של המיגונית שלא תיפתח. בסוף, אחרי שהם ניסו ידנית, ירו על הדלת, יש כדורים על הדלת, בכל דרך אפשרית לפתוח, ראו שזה לא הולך, באו, חזרו, שמו מטען. עכשיו, אנחנו נזכור, אמרנו דביר חיים, דביר, בית המקדש, עמד על הדלת ראשון, ספג את המטען, וכך נתן חיים לשני החברים שעמדו מאחוריו, והם חיים בריאים ושלמים.
אחד מהם, קיבלנו פירות, בערך לפני חודשיים התחתן. אבא, תודה. והיינו בחתונה, ואמא שלו ניגשת לאשתי ואומרת לה, אנחנו עומדים כאן היום בזכות דביר. זה מסביר כמה הוא שם את החברים שלו, וזאת אומרת ששאלת אותי איך הוא היה משמח. נגיע למשמח, אבל איך הוא שם את עצמו ראשון? הוא אומר לי, מיכאל, אני אומר לו, מה היה שם? אז הוא אומר לי, לא יודע, אתה יודע מה היה, אבל אני לא מופתע. תמיד דביר היה ראשון בשבילנו. אז הוא היה ראשון על הדלת, ואנחנו היינו מאחוריו. ככה זה היה תמיד, גם לא קשור לדלת של המטען. והדלת לא נפתחה. הדלת התעבתה, 4 שעות לקח לצבא לפתוח את הדלת. הם שניהם שם עם דביר, ברוך השם. דרך החריץ של הדלת שהמטען עשה, הביאו להם מים לשתות. אז זה דבר ראשון. דבר שני, איך הוא עשה טוב ושימח אנשים, אז זה גם אותו אירוע. הגושפנקה. יש לנו סיפורים, אבל מיליארדים. יום חמישי למלחמה, יום חמישי לערב המלחמה, הוא רואה את חבר שלו מלאסה, מבואס. אחי, למה אתה מבואס? כי הוא ראה את כל אחד את האור המיוחד שלו. הוא ראה שהאור שם כבוי בנשמה. אחי, למה אתה מבואס? הייתי מעדיף להיות בבית. סל שלום מפתחות בפנים, אני מחליף אותך. לא, אבל אתה תתחן אחרי זה 3 שבועות. הכל בסדר, סע הביתה. זה גילינו אחרי חודש שפגשתי את כל הצוות ברענון. הוא בא אליי בוכה, אומר, בגללי הוא נהרג. הוא אומר לי, לא, מה אתה קשור? הוא אומר לי, הוא לא היה אמור להיות שם, הוא היה אמור להיות בבית. המ"פ בא אלינו אחרי זה כמה חודשים והראה לנו את המשמרות. דביר בבית. ובחתונה של הצד של המתוק הזה שניצל, אחד מהם ניגש אלינו עוד אחד. אתם לא מכירים אותי כי אני התביישתי לבוא אליכם. עד שלא הלכתי לקבר של דביר וביקשתי ממנו 2-3 שעות, בכיתי, סליחה, לא יכולתי לדבר איתכם. מה קרה? חודש למלחמה רבתי איתו שהוא לא רצה להחליף אותי, רציתי לפגוש את האקסיט שלי בשבת, והוא לא רצה להחליף אותי. לא דיברתי איתו. בערב המלחמה, ביום חמישי, באתי אליו, אמרתי לו, אמא שלי, אבא שלי התגרשו, ואמא שלי התקשרה, רצתה שאני אבוא ונהיה איתה. מה אתה אומר? סיסה שלום מפתחות בפנים. אז הוא החליף 2. שאלת אותי איך הוא שימח אנשים? קל. ולכל אורך הדרך, הוא שימח את החברים שלו בכל דרך אפשרית. כל פעם מישהו אחר בא מספר איך הוא היה משמח אותו. בן אדם שאני לא הכרתי, דביר הכיר אותו 3 ימים, אני עושה איזה הרצאה באיזה בסיס, בפיס דיאלוך, בא אליי בסוף ההרצאה, אני מכיר את דביר, אמרתי לו, מה אתה קשור, זה בכלל לא גולני, לא זה, אמר לי, כי הייתי איתו בקורס סוואנה, 3-4 ימים, והוא בא עם הרכב שלו, ומאיפה שעשינו את הקורס, לחכות לאוטובוס 2 שעות, העמיס את כולנו, 8 חבר'ה בתוך הפסאט שלו, והביא אותנו לתחנה המרכזית. נראה לך שאני לא אזכור בן אדם כזה? מה הוא מכיר אותו? כלום. שהוא שמע שהוא גיבור וואו, איזה זכות לי, אני הכרתי אותו ואני זכיתי לקבל ממנו כזה דבר. קיצור, לכל אורך הדרך אנחנו שומעים עוד סיפור ועוד סיפור, וזה מחמם את הלב. ולזכרו עשינו עוד דבר נפלא, כי בערב ליל ההלוויה, אני מקבל וואטסאפ מחבר שלו, אחד החברים שלו מקדומים טוב, אומר לי, אתה יודע איזה כיבוד הורים היה לו אליכם? הוא אומר לי, כל יום שישי הוא היה הולך, אוכל איתכם, קבוע, לא מפספס את זה אף פעם, ואחרי זה הוא היה בא אליי, ומאליי היינו הולכים למקום יותר רחוק, בקדומים. מאליי למקום יותר רחוק, אתה יודע איזה דרך זאתי, עולים, יורדים, עולים שמע ישראל. אנחנו היינו נוסעים באוטו. תבוא תיסע איתנו, הוא לא היה כזה שומר שבת, טטטי פפפפ. לא, למה לא?
אני יודע זה יצער את אמא שלי, אבל אמא שלך לא פה, איך היא תראה, תשמע על זה? לא, אני יודע שזה יצער אותה, אני לא עושה את זה. והיה איזה שבת אחת בבוקר, שהם קמו ב10 בבוקר, נוסעים לטבריה, רוצים לנסוע לטבריה. אני לא בא. למה? כי לא אמרתי לאמא שלי, אם היינו נוסעים ביום שישי, והיא הייתה יודעת שאני שם, אז בסדר, לא קרה כלום, הכל טוב. תאמינו לי, תיסעו, היא תשמח, ההורים שלי ישמחו שאני אחזור הביתה עכשיו, לאכול איתם גם ארוחת צהריים, תמיד אני הולכת רק ארוחת ערב. מה קרה? אף אחד לא נסע. לא כי הוא אמר להם אל תיסעו, להפך, הוא שכנע אותם, תיסעו. דביר לא נוסע, לא נוסעים. ועוד דבר נוסף מופלא עלי אדמות, באותו קטע של חברים ומושפע והכל, החליטו עושים קעקוע. באו לדביר, איזה קעקוע עושים? לא יודע, תעשו מה שאתם רוצים, אני לא עושה. עכשיו, הוא לא דתי כל כך, כמעט ולא. מניח תפילין בחפיף וזה, אבל לא באמת אורך רוח דתי כל כך. בבית אנחנו דתיים, בחוץ הוא לא. אני לא עושה. למה? החלטנו שאנחנו עושים קעקוע אחד. תקשיבו, כשאני אתחתן בעזרת השם, אני רוצה לחיות אורך חיים דתי, ואני לא רוצה שהילד שלי ישאל אותי מה זה. מה אני צריך להיכנס למקומות שאני לא יודע איך לצאת מהם? עדיף אף אחד לא עשה. אף אחד לא עשה. אחרי שהוא נהרג, רק אחד עשה, החבר הכי טוב שלו נריה. הוא עשה קעקוע ברגל בצד, את הג'יפ של דביר. דביר היה סופה, ששיפצנו אותה, והיא היום כל רגע צריכה להיכנס לשיירה, להוביל את השיירה של שמחה באקסטרים. אז הוא עשה את הסופה הזאת. קיצור, וזה צמרמורת שאני כל פעם מספר על דברים שדביר עושה. אני חי אותו. ההורים אחרים כמוני, איבדנו וכל מיני דברים של העבר, אצלי זה הכל הווה. חי אותו יותר מאשר הוא היה לידי פיזי. גם אתה יש לך בטח ילדים. הם הולכים, גדלים, ואתה לא רואה אותם. אתה רואה אותם פעם ב. גם הטלפון זה כאילו להגיד תודה שמתקשרים מדי פעם. פה זה אי אפשר לתאר את זה. פעם אמרתי את זה לצד הגעגוע, היום אני אומר את זה ביחד עם הגעגוע. זה הולך איתי ביחד. זה מה שממלא לי את הנפש. אני מרגיש אותו בכל צד וצד, כי אני רואה אותו מול העיניים שלי. דביר חיים מלווה את אבא שלו. דרך כלל מורשת הולכת לפי האבא, הבן הולך אחרי האבא. פה אני הולך אחרי הבן. כי זה בן שעושה דברים מופלאים היום. את האנשים שהוא מחבר אותי היום. פעם הוא לא היה נותן לי להתקרב לאף אחד מהחברים שלו. הייתי מדיבר מילה לא במקום. למה ככה? אבא, תעזוב אותו. לא נעים לו להגיד, לא, אל תגיע. כאילו היה מגן עליהם מפניי. לא כי אני איזה, אבל אתה יודע. והיום הוא מלמעלה שם ליד הקדוש ברוך הוא, ואומר, אבא, רוץ, תשחרר. היום יש לי ביטחון בהשם שמוביל אותי יחד עם דביר לאן שצריך ומה שצריך. אני רוצה לחזור לילדות ממש. הוא נולד בקדומים? כן? גדל בקדומים? מגיל 0. איך זה היה לגדל ילד כזה? ביישוב קהילתי, בשומרון? הכי מופלא עלי אדמות, לשמוע גם שהוא היה חי וגם היום, אין בן אדם שלא אמר לי, הוא אומר לי שלום, אני לא מכיר אותו, כאילו, זה לא כאילו, אנחנו גרים בשכונה, ואתה יודע, הילדים לא. דביר תמיד, מה נשמע, מה העניינים, 2 מילים, לא עכשיו שיחה של שעתיים עם כל אחד, אבל אין בן אדם שהוא לא אמר לו שלום.
והשאיר אצלו חותמת. בן כמה הוא היה כשדותן נולד? 4 שנים, 3, לא, משהו כזה. איך הוא קיבל אותו? את דותן הוא קיבל ברמה, כאילו, זה אי אפשר להסביר את זה, איך הוא קיבל אותו, אפשר להסביר איך דותן נתן לו יראת כבוד, ודביר נתן לו את הכבוד בחזרה, בצורה כזאת אצילית. היה לדביר את האוטו, זה אני יכול לזכור מעכשיו, כאילו, מהזמן האחרון, כי זה דברים קריטיים כאלה, שהיה לדביר את האוטו, אף אחד לא נוגע, אף אחד לא נוגע, אבל הוא ידע לשחרר לו את האוטו שלו. ובגאווה ובשמחה, ודותן שהוא קיבל ממנו את האוטו, וואו, וקיבלתי את האוטו מדביר, זה וואו. ועל האופנוע שלו, לא חלם, עכשיו אני שומע את הסיפורים, שהוא היה לוקח אותו, ומלמד אותו על האופנוע, בלי שאני יודע, כי אם הייתי יודע, הם לא היו מגיעים עד היום, זה היה נגמר אחרת, זה כאילו משהו הדדי, משהו מטורף. מאיפה היה לו אוטו ואופנוע? קל, הוא קנה. דביר דאג לעצמו, הוא השלים את החיים ברמה של עשה הכל מהכל, כולל הכל, אמרתי הכל? הכל. היה לו הכל. אין דבר שהוא לא דאג לעצמו ואין דבר שהוא לא עשה. מכל מה שהדמיונות שאתה רוצה, בגיל כזה, הוא לא הספיק לנסוע לחול, אבל, כי זה עוד לא היה זמן. הוא היה אמור. עכשיו שחבר שלו נריה נסע לתאילנד, בא אלינו בדיוק לפני אני הייתי אמור לנסוע עם דביר. איזה גיוס הוא היה, דביר? נובמבר 21. הוא היה ממש קרוב כבר. 3 חודשים לפני שחרור. למה 3 ולא 6? כי הוא התגייס באוגוסט. אמרו לו, היה לו איזה ניתוח בעיניים שהוא עשה להורדת משקפיים. אמרו לו, אם אתה רוצה להישאר בגולני, נשאר לך זה, תשאר נובמבר. אז, והפזם דפק. זה היה לו נס. טוב, זה לא משנה כבר. במה הוא עבד? עבד בגינון, ואני הייתי טרקטוריסט בחברה של טרקטורים קטנים, אז הוא גם עבד איתי, וגם עבד בעוד איזה חברה בסוף, הוא כל כמה זמן המפקד שלו נתנו לעשות מיוחדת, פעם שבוע, פעם 10 ימים, בסוף 3 שבועות לפני שהוא עלה לשמיים, לעזור לנו, הוא עזר לנו בכל דרך אפשרית, היינו במצוקה כלכלית נוראית, לאור הקיצה הזאת, כל הזדמנות שהיה לו איפה לעבוד הוא עבד, בשביל ממש לעזור לנו. איך באופן כללי הוא קיבל את הבשורה הזאת? ככה, לא לדבר, עושה, אין מה לדבר, לא דרמות, לא שום דבר, עובד. ואם היה לנו בדיוק הלך לנו המנוע באוטו, אז הוא נתן לנו 5,000 שקל, והוא קיבל איזה כרטיס לכבוד ראש השנה לפני המלחמה, לא זוכר כמה, אמא תקני לך שמלה לחג, מטורף. אם אנחנו כבר מדברים על אמא, על רבית אשתי, היא מודל לחיקוי בשבילו. למה? לפני 5 שנים היא תרמה כליה. למה אני מודל לחיקוי? כי הוא בא ואומר לה, אמא, למה היא תרמה כליה? היא אמרה תודה לקדוש ברוך הוא על זה שגילי עברה את הניתוח, והיא אמרה, אני בבת מצווה שלה, אמרה, אני רוצה להחזיר תודה. אז ככה היא החזירה תודה, ואז הוא אמר לה, איך את עושה את זה? איך עשית את זה? אז היום היא אומרת, איך אתה עשית את מה שאתה עשית? אז לעמוד על הדלת, מה זה הדבר הזה? היא מסתכלת עליו הרבה פעמים, היא אומרת לו, מה באת אליי אז? אני בא אליך היום. איפה הוא למד? קדומים ביסודי, קרני שומרון, ישיבת קרני שומרון, זין עד
י"א, התעקש מכיתה ט' לעבור לחברותה, שם הוא סיים, כי אביעד ונריה היו שם, זה יותר להיפראקטיביים, הוא לא היה כזה, לא היה לו שום בעיה לימודית, היה כל מה שהוא היה עושה, לומד היה מצליח, אבל הוא רצה להיות איתם. הצליח לשכנע אותנו, הצליח לקבל מקום שם, אז מכיתה י"א הוא סיים שם את התיכון, הלך לכמה חודשים למכינה בבדואל, רק בשביל לעכב את הצבא, שהוא יוכל לעבוד, יש את השלב הזה שכבר לא יכולים לגייס אותך, עד אז הוא היה בישיבה, ואז הוא עבד בגינון כל התקופה הזאת, בטרקטורים יותר עבד אחרי, זה תוך כדי הצבא, הוא היה טרקטוריסט מופלא, אחד הטרקטוריסטים עקף אותי ביפר, את העדינות והסבלנות שלו שאני שמעתי אחרי זה, גם ממנו שמעתי, אבא תקשיב, איך אני, תעשה ככה, טוב בסדר, ואני שומע מהבוס שלו, איך הוא עשה את זה בעדינות שיענו, למי יש סבלנות לעשות את זה ככה, וזה שווה היה, כי בזכות הסבלנות שלו, אז זה לא נהרס דברים, ואחרי זה לשקם את זה, זה יותר זמן, אז קיצור, לא שכרו יצא בהפסדו בקטע הזה, להפך. ותגיד, הגיוס לגולני? חלום חייו. חלום. לא יודע מאיפה, אני לא. אני ג'ובניק, כי היה לי את הבעיה בלב. גייסתי לצבא בקומבינה, ולא יודע מאיפה הגולני הזה, אין לי שמץ. זה היה. לא יודע מאיפה. והוא היה מרוצה, הוא אהב את הצבא? 7 חודשים היה לו קשה מאוד, כי הוא סיים את הגיבוש, אבל לא עבר, ושמו אותו ב-51 לטובת השבחת גדודים. יפה. אז 7 חודשים זה גמר אותו, ושהתחיל את המסלול, את המסלול סוג של, כבר חברים, והוא התחיל לשמוח מחדש. אחד הדברים המדהימים שמספרים עליו, 2 דברים, אני שואל אותם, תספרו לי עוד סיפור ועוד סיפור. מה נספר לך? הבן אדם היה סוחף אותנו אחריו. זה במקום אחד. ואיך הוא היה סוחף אותנו ממקום אחר? 1 בלילה חוזרים מאימון, מאיזה משהו, עייפים גמורים, פתאום מתחשמק לו לסדר את הפלוגה. כולם אחריו, הוא לא ביקש מאף אחד. הוא אמר לי, אותו אחד, אף אחד, הוא לא בא, תעזור לי. לא, הוא לבד, והצטרפו אליו, עד 4 בבוקר הוא סיים, כולם הלכו לישון. מופלא כמה הוא סחף אחריו, ואחרי זה ראינו סרטונים שלו, שהוא עושה מורלים, לא הכרנו אותו. זה חיוך בשתיקה, עוצמה בשתיקה, משהו מטורף. משהו מטורף. אני רוצה לחזור רגע לסיפור שסיפרת על החתונה של החבר. אתה יכול לנסות לתאר פה את התחושה שלכם בחתונה הזאת? אם היית יכול לראות את עצמם מורת שאתה אומר לי את זה, זה לבוא להיכנס לקבלת פנים. אני אומר לך איך זה, אני עכשיו בתוך זה, לראות מה אנחנו עושים פה, קודם כל, ואז ניגש אליי אבא של חבר מאוד מאוד טוב של דביר, שהוא בקשר איתי מאז, ואני כזה, אני אומר לו, מה אני עושה פה? לא יודע. וואו, ככה באותו נשימה. תראה מה זה. אני אומר לו, לחבר הזה, ואז כשאימא שלו ניגשת אלינו, ואומרת לרבית, אנחנו עומדים כאן היום, בזכות דביר, ובחופה, לראות את זה, הרגליים שלך על הקרקע, אבל אתה מרחף. אתה אומר, מה קורה פה? וואו. אתה אומר, זה הבן שלי, כאילו זה, אני רואה את זה על שאר הגיבורים שעלו לשמיים במלחמה הזאת, או בשאר המלחמות שנלחמים, ואז יש את הכדור הזה שמכניע אותך. ופה יש סיפור, פה יש קטע, אירוע אחר לגמרי. אחר לגמרי מבחינתי, שהוא לא שונה מהם, אבל בשבילי הוא שונה. נלחמים בצורה אחרת,
וזה הוליווד, זה לא אמיתי. אני אומר לחבר שלו, שהיה במוצב, זה החבר הכי טוב שלו מהטירונות, והיה איתו כל התקופה, ושבגלל זה אבא שלו, חבר מאוד מאוד טוב שלי, אנחנו בניו יורק, אני שם לאסוף כספים לעמותה שלנו של שמחה באקסטרים. אני אומר לו, ג'ונה, בחייאת, פה אנחנו כאן עכשיו לבד. לא, עכשיו תגיד לי, מה היה שם במיגונית? אתם הגולנצ'יקים, ה-51 הגנגסטרים האלה, בוא, תגלי לי את האמת, מה היה שם? אולי שנייה לפני שאתה ממשיך, תנסה לשים לנו איפה זה בדיוק, קצת לתאר את הסביבה. מוצב מוב דרום הם אחד המוצבים שאף אחד לא מכיר, כי זה מוצב קטן בפינה. זה בעצם מוצב שבאים, יושנים בו, אבל לא באמת זה מוצב שכמו כל המוצבים שיש בו תחמושת, וזה כזה משהו ארעי, ולא, ארעי הכוונה שזה לא בסיס. המיקום שלו הוא הכי צפוני בגדר, הכי צמוד לגדר, 700 מטר מהגדר, שרוב המוצבים הם קילומטר 2 מהגדר. כאילו תחנת מעבר שגם הוא מחפה עוד איזה עמדה שנקראת הבית הלבן שבטוח שמעת עליו, שהם נותנים והם נותנים, כל אחד נותן חיילים לשם. וחשוב לי לציין שמוב דרום לא מכירים אותם כי הם קטנים, אבל שעתיים לחימה, שהמיגונית של דביר נמצאת הכי צפון המוצב, בצד, בפינה, אחריו יש עוד מיגונית באמצע, החדרים צמודים למיגוניות, ובקצה השני יש חדר אוכל ענק, שזה מיגונית ענקית שרוב החיילים היו שם. שבעצם הוא היה אמור ללכת לחדר אוכל. חדר אוכל היה כאוס מטורף. המחבלים הצליחו לנעול אותם שמה, ושמע ישראל מה שהיה שמה. לחימה פסיכית, ש4 נהרגו שמה, 3 נהרגו שמה בתוך המיגונית מאש מחבלים. הממם של דביר, אחרי שממם אחד קצין נהרג, ועוד מישהו שם נהרג, הוא היחיד שנשאר המבוגר האחראי, הוא הצליח גם כן כמו בהוליווד, לצאת מהדלת האחורית של החדר אוכל החוצה, תחת אש כבדה פסיכית, עם נגביסט, בשביל להביא תחמושת מאיפשהו למצוא תחמושת, כי אין תחמושת, נגמר, כמו בסרטים, כמו במלחמת 6 הימים, ואיכשהו יוצא הוא חוטף טיל, פוצע את שניהם, הנגביסט לא יכול להמשיך, הממם של דביר לוקח את הנגב ומרסס עד שהוא מתעורר בבית חולים, ככה הוא מספר. ודביר שם במיגונית כבר הסתיים המלחמה שלו אחרי 45 דקות. במיגונית השנייה הם מחכים עד שיעבור זעם, עד שהם שומעים דממת אלחוט במוצב, אבל בעצם אם יוצאים כבר זהו נגמר האירוע. 2 שעות. ואז יש אירוע נוסף, שהסמך מ"פ והמ"פ באים מצפון הארץ למוצב, והם מגיעים בזמן, כי עוד נגלה של מחבלים בדרך, ומגיעים למוצב, ועל ידי קרב של 6 חבר'ה פלוס מינוס, מחסלים את המחבלים בתוך עוד פעם, סוגרים עליהם מכל הכיוונים, ונגמר האירוע. לא מכירים מה זה מוב דרום, כי הוא לא נכבש. אז זה המוצב של דביר, והמיגונית. החדר אוכל והמיגונית, זה מורק בפני עצמו. אז שאלת אותו, אני חוזר חזרה, שאלת אותו מה היה שם? תספר לי, הוא מסתכל עליי בעצבים. הוא אומר לי, מה מבחן התוצאה? מה אתה שואל אותי? וזהו.
בזכות אותו יום, שזה היה שנה בערך, אני השלמתי עם האירוע. עד אז לא יכולתי. השכל שלי לא יכל להשלים עם האירוע הזה. שבן אדם, החבר שלו שהתחתן, הוא היה קרוב אליו, והיה עוד חבר מאחורה. אז אם דביר החזיק ראשון את הדלת, אחרי זה שהתחתן צבי החזיק את אחריו, ואז אזולאי מאחוריו. אזולאי עף מהעדף, לא קרה לו כלום. קצת נפצע אזולאי באצבעות, והוא אומר לי, אנחנו שמענו את הטלק. דביר ידע מה קרה, מה הולך לקרות. אנחנו ידענו, ואנחנו כזה, והוא שם אותנו מאחוריו, והוא יודע מה הולך לקרות, והוא לא רואה בעיניים. זה נתפס לך על השכל? זה לא נתפס. אז גם לי זה לא נתפס. גם עכשיו שאני אומר את זה, אני כל פעם אומר, זהו הוליווד, כאילו זה לא אמיתי, אתה רואה את זה בהוליווד. ובאמת, הוא העמיד אותי במקום שהוא אומר מה מבחן התוצאה. אז הנה מבחן התוצאה אחד, ועוד אחד שהוא נתן את החיים, דביר בית המקדש נתן חיים. ואנחנו ממשיכים את החיים. ומאז עד היום, אנחנו בשמחה באקסטרים. כל בוקר, זה כיף לקום בבוקר. כי יש לך למה לקום בבוקר. פשוט להגיד מודה אני 3 פעמים. אחד, אבא תודה שקמתי, אחד, אבא תודה שאני סטארט-אפ של הקדוש ברוך הוא, והדבר הכי מופלא לאדמות, הדבר השלישי, אבא תודה על הכל, כי הכל טוב, תמיד טוב, הכי טוב, וזה הטוב שהקדוש ברוך הוא רוצה את הטוב בשבילנו. כן. המיזם הזה, זה מה שנותן תרפיה למשפחות. זה נותן תרפיה לי, שאני משמח את המשפחות, אבל המשפחות יום אחד בשבוע, בחודש, שהן באות איתנו, הם נושמים לרווחה, כי אנחנו חיים את הרגע. לראות את הטוב. וזה מה ששמחה באקסטרים עושים. אנחנו רוצים להביא את זה לא רק למשפחות שכולות, לכל עם ישראל. יבואו, יהיו איתנו בטיול, יבינו, יחוו את החוויה של החיים. זה מה שחשוב לי, זה המסר פה. דביר חיים נתן חיים, ותמשיכו לחיות את החיים. ולכן אני אומר, הוא עלה לשמיים. הכל בקונוטציה טובה. בריאה ושמחה. מיכאי, תודה רבה. תודה רבה לשיתוף. שיהיה המון הצלחה עם המיזם. תודה. תודה לך. אני יוחאי נבו, תודה שהאזנתם לעוד פרק בסדרה גיבורים. אתם מוזמנים להמשיך לעקוב, להאזין לעוד פרקים בסדרה, ולהמשיך להפיץ את סיפורם של אחינו ואחיותינו הגיבורים.